היי, שמי אורנה שני, אני אנתרופולוגית, חוקרת חברה ותרבויות, ואני מרצה למעלה מעשור באקדמיות ובארגונים שונים. למעשה, יש מיני דרכים לחקור מה זה תרבות, גם תרבות ארגונית. אחד מן האסכולות שאנחנו משתמשים בה היא השפה, פשוט השימוש בשפה כדרך להבין תרבות. אנחנו באמצעות שפה, שאנחנו יכולים לדבר על שפה עסקית או שפה פוליטית, זה לא מחייב רק עברית, זה יכול להיות גם ישראלית, חרדית, מוסלמית וכן הלאה. אנחנו יכולים למשל להבין למה אין מילה מקבילה למילה ג'נטלמן בעברית. למה? כן. כן. אילו היו יותר מילה מדבר צדיקים, סביר להניח שהיו מעברתים גם את המילה הזו, כפי שנוהגים לעשות עם מילים אחרות, שתופסות, שמקבלות פופולריות ויש להן נוכחות בשפה. המילה מגדר שהייתה ג'נדר בעברה. למעשה אנחנו עושים את זה בצורה של רשת מידע מאוד מאוד אסטרטגית, מאוד מקצועית, ואנחנו לא עושים סוג של ניסוי וטעייה על מנת להבין איך דברים פועלים. ההנחת היסוד היא ששפה אינה מתארת מציאות. זאת אומרת, שפה היא אולי מתארת את התפיסה שלנו, את המציאות, אבל לא את המציאות עצמה. כי שפה היא סמל, היא לא משהו מוחשי. לא תראו למשל את המילה אולי הולכת ברחוב, נכון? זאת אומרת שיש איזשהו קשר מאוד שרירותי בין המילה, למשל כיסא, כף, סמך, א', קשר מאוד שרירותי לעצם הזה שנקרא כיסא. אין שום קשר מלבד לכך שזה צליל, שהמסורת הקנתה לו איזושהי משמעות, שמייצג דבר מה. אני אתן לכם מספר דוגמאות מחוויות היום-יום שאתם ודאי עברתם בעצמכם, אם כי אתם לא נותנים את הדעת על זה בצורה יותר אולי מחקרית. היה אצלי איזה אינסטלטור ערבי, ואני כדרך מדרכי הנימוס שואלת אותו, תגיד לי, מה שמך? הוא אומר לי, אבו אחמד. אמרתי לו, אוקיי, לא שאלתי אבא של מי אתה, שאלתי מה שמך. אז אבל מה לעשות, ככה כל הערבים נוהגים להגיד אבו מישהו, נכון? אני כאנתרופולוגית באה ושואלת, אוקיי, אז זה איזושהי תפיסה של מציאות מסוימת שהוא רוצה להעביר לי. האם זה קשור לכך שהיוקרה שלו כגבר קשורה לכך שיש לו בן? יכול להיות. האמת היא שגם אפשר ללמוד על זה עוד הרבה דברים נוספים, כגון אולי זה קשור לנושא הזה שהם גרים בחמולות ובקהילות, מכיוון שאבו מאזן או אבו אחמד או אבי לוחוד לא בדיוק פרט מזהה. הגיע אליי גם משפחה דרוזית שאני עירקתי אותם כי חקרתי גם את הקהילה הדרוזית, וכחלק מהסמול טוק שאלתי אותו, תגיד לי כמה ילדים יש לך? אז הוא אומר לי, ארבעה. וכמה בנות? שש. אוקיי. כאילו, אז האם זה מלמד אותנו משהו לתרבות? בוודאי. אני אלך ואני אחקור את זה ואגיע לעומקים כדי להבין את מה שנעשה שם. גם בעברית, אם אני אנסה לדלות מידע מהשפה היומיומית, אני אוכל ללמוד המון על התרבות, ושוב, גם תרבויות ארגוניות. אני אתן לכם מספר דוגמאות. הדוגמה הראשונה שלי, למשל, למה אומרים חוץ לארץ בעברית? מה זאת אומרת? יש את הארץ וכל השאר חוץ? מה זה אומר לעלות לארץ? זאת אומרת, יש לנו איזו שיחה לוקלית עם אלוהים? מה זה לרדת מהארץ? אנחנו נעלים מכל שאר העמים? כן, זאת התפיסה. עכשיו, עם התפיסה הזאת יוכל ללמד אותי שאולי אנחנו חברה מאוד אתנוצנטרית, אנחנו המרכז של היקום, פחות או יותר. זה נעשה באנגלית למשל, דרך אגב, אומרים overseas, נכון? או abroad. שניהם מדברים על משהו שהוא חסר גבולות, הוא משהו פתוח, אנחנו אזרחי העולם, מעבר לימים. abroad מגיע מהמאה ה-13, האטימולוגיה שאומרת broadly, זאת אומרת מרחבים בלי גבולות. האם אני אוכל ללמוד משהו על תפיסת עולמם? בוודאי שכן. אלה סביר להניח אנשים שיהיו מוכנים לעבור לקרבות של מדינות אחרות. מה שאין כן עם חברה שהיא מאוד מאוד תופסת עצמה נעלת על אחרים. דרך אגב, גם בגרמנית זה אוסלנד. יש איזה סופר שנקרא סטיוארט הול, שהוא כתב ספר The West and the Rest. כלומר, אנחנו מערב. כל השאר בחוץ, סוג של שארית, סוג של חוצנים, שזה לא בדיוק אנחנו. שפת הסימנים, שפה היחידה בעולם האוניברסלית? לא. לא. מישהו אומר כן? לא. השפה היא לא יכולה להיות אוניברסלית, הרי שאמרנו שבעצם שפה היא תרבות, נכון? אז אם היא שפה היא תרבות, אז היא חייבת בעצם לייצג
את התפיסה שלנו, את המציאות. אתן לך דוגמה, יש לי חברה שהיא מורה לשפת הסימנים לחרשים. ואמרתי לה, רציתי לבקש מנה איזושהי מילה שהיא יכולה להיות שנויה במחלוקת, קונטרוברסית. ואני שואלת אותה, תגידי לי, איך אומרים ערבי בשפת הסימנים? אז היא אומרת לי, תפיחה קטנה על קצה החותם. אבל את יודעת שגם מלוכלך זה תפיחה קטנה על קצה החותם. אוקיי, תרבותי? בוודאי שכן. שנת 2009 הם שינו את זה ועכשיו זה כבר הקפיה. אחד מן המחקרים שלי היו בקהילה החרדית והיוצאים בתוכה, ואני שמרתי איתם על קשר לאורך הזמן, מגיע ויש, והפכתי להיות סוג של מתווכת בין תרבותית, על אף שהם מדברים עברית, אבל הם באמת לא מבינים את הישראלית שלנו. ויום אחד מתקשר אליי ככה בשקט ישראל, ישראל הוא חוזר בתשובה מהקהילה החרדית ליטאית, והוא אומר לי, מסתבר מה שקרה זה ש... הוא התחבר עם איזה חילוני שמתלהב מרחבים, אלא מה, הוא כזה בן אדם צנום, דק, עדין נפש, לא מבין כל כך את השפה שלנו, ואותו בחור השני מתלהב מאיזה שורך ואומר, רכב הזה בן צורה. מרים לי טלפון, הולך לצידה, מרים לי טלפון, אורנה, זה טוב או לא טוב? זאת המציאות שלהם. אחד המחקרים כמובן גם היו בבני ברק, ואני הולכת לבני ברק ואני שואלת מישהו, תגיד לי, מה המרחק, כמה זמן הליכה ייקח לי מרחוב רבי עקיבא לביאליק? אז אומר לי היום 10 דקות. מה זאת אומרת, מחר רבי עקיבא מתרחק? לא. מחר יום שבת גברת והולך בעצבים, כנראה מסנן לעצמו כמה דברי בורות על אודותיי, מכיוון שהם לוקחים בחשבון כבר מראש שביום חול נוסעים באוטובוס, ואילו ביום שבת זה חצי שעה כי הולכים ברגל. עכשיו, לא תמיד אנחנו יודעים, השפה המובנת מאליה בעבורם היא לא בדיוק תמיד מובנת בעבורנו. אוקיי, אם כן, כל הנושא של תפיסת עולם בא לידי ביטוי דרך המילים, ואנחנו משתמשים במילים גם כשאנחנו עברנו, גם הפוליטיקאים וגם עסקים וגם חברות שונות, משתמשים במילים שהם נעזרים בפסיכולוגים חברתיים. כשאנחנו התנתקנו מעזה, בעוטף עזה 2005, האמירה הייתה התנתקות. זו מילה שאין לכן רגשי גדול במיוחד. אז מה הצועדתיים שרצו שנהיה יותר מיליטנטים על מנת שאנשים יתחילו לעשות איזשהו מעשה? איך הם קראו לזה? אתה זוכר? גירוש. אופה, גירוש מציץ בדמיוננו מיד את העבר שלנו והופך את טורפת הקלפים, ומיד כולם יצאו לרחובות והפגינו. אם כן, השפה עצמה חולשת גם על, נושא של הטמעת מוטיבציה בתרבויות ארגוניות ולא רק. אני רוצה לתת לכם דוגמה של מחקר שנעשה באחד מהאוניברסיטאות בארצות הברית. ובו נתנו להיות מרוכזים, בו נתנו גיליונות נייר עם תפזורת של אותיות באנגלית, והיו צריכים 10 אותיות לזהות 10 אותיות שהן זוגות. כל 10 אותיות שהן זוגות, צריך לסמן אותן ולהקיף אותן. בסדר? על הגיליון הראשון שאתם צודקים, תקבלו 55 סנט. על הגיליון השני, 50 סנט. גיליון שלישי, 45. עד גיליון 12, אז אתם לא מקבלים כסף. אבל יש 3 תנאים. קבוצה אחת, אומרים לה, שמרגע שהם מסיימים את הגיליון שלהם, לוקחים את זה וגורסים את זה במדרסה. לוקחים קבוצה שנייה ואומרים להם, אוקיי, תמלאו את זה, מתעלמים מזה ומניחים את זה על שולחן הכתיבה. הקבוצה השלישית כותבת את השם של הבן אדם. הבן אדם כותב, ממלא את השם שלו, ומרגע שהוא סיים ומניח את זה לדף, גם לא מתייחסים יותר. מי ממלא הכי הרבה דפים? הגריסה, ההתעלמות או זה שכתב את שמו? כתב את שמו. הגריסה או השם, אוקיי. עכשיו הרציונל אומר מה? הרציונל אומר, אם גורסים את זה, ואני הרי הולך לקבל כסף, אז אני מעדיף כבר לעשות את הכל. אף אחד לא רואה מה עשיתי נכון, לא נכון, שגיתי, לא שגיתי, אני מעבירים את זה לגריסה, אני מקבל כסף. באופן מפתיע, מסתבר שהם הצליחו לגייס אך ורק 6 גיליונות, בעוד שאלה שכתבו את שמם, לכאורה נתנו להם קרדיט על עצם זה שהשם שלה נמצא שם,
הם מילאו בממוצע 9.5 גיליונות. זאת אומרת, מדוע זה חשוב? מכיוון שכאן צריך לקחת בחשבון שלעיתים הקרדיט של שם, מילה נכונה, היא טובה יותר כלכלית אפילו בעבור העסק. הסיבה היא שאנחנו נוהגים לקבל, לתת חשיבות גבוהה יותר לדרך שבה אנשים מתייחסים אלינו, ולאו דווקא לתקציב שאנחנו מקבלים, או לכסף שאנחנו מקבלים. נעשה מחקר, אמרתי, ידעתי שזה יראה לי, נעשה מחקר על מריחואנה. כאשר אנחנו מדברים בעצם על מוטיבציה ולגרום לאנשים לבוא ולהשתתף בעישון מריחואנה או בתרבות ארגונית כזאת ואחרת, אנחנו רוצים לדעת איך לעשות את זה. אז נעשה מחקר שנקרא חניכותו של מעשן מריחואנה, ובו בודקים בעצם כמה אנשים, איך אנשים מתייחסים להיכרות הראשונה שלהם עם החומר הזה. והם נכנסים למסיבה, או במסיבה יש שם מעגל של אנשים שמעשנים ובסמכים נמצאים בסטלה וכן הלאה. ואז מגיעים החדשים, רואים איזה שולחן עם מתאבנים, ומתחילים לאכול עוגיות. אלא מאי? והעוגיות עצמן מלאות במריחואנה, מה שהם לא ידעו מכך. והם מתחילים להרגיש כאבי ראש, יש להם אקסיטציה בבטן, והם אומרים, חבר'ה, אנחנו יוצאים, אנחנו עוזבים, לא נוח לנו, קשה לנו, רע לנו, אנחנו הולכים. ואז מגיעים אנשים שנמצאים שם באופן קבוע, אומרים, חבר'ה, זה לא נכון. מה שאתם באמת מרגישים עכשיו, זו תחושה שתביא אתכם לסטלה. היא זאת שתביא לכם את ההיי, ותביא אתכם לדמיונות שאתם כל כך חפצים להגיע אליהם. זאת אומרת, מה שקרה, הם ניסו בעצם לשנות את ההגדרה שלהם על מנת שיחוו את החוויה שעשויה להיות טובה. מה שאין כן, בהתחלה הרגישו חוויה מאוד שלילית. זאת אומרת, כאשר אנשים נכנסים לאיזשהו מקום חדש, והם לא בדיוק מכירים את התפעול של המקום, את הדרך של המקום, איך זה עלול להרגיש להם, ולעיתים אנחנו מרגישים רע מאוד עם התרבות הארגונית שאליה אנחנו נכנסים, מספיק שאנחנו ניתן להם את ההגדרה הנכונה, יש סיכוי שאנחנו נצליח גם איתם לעבור את השלב הזה גם. זאת אומרת, גם במקום הכי אינטימי שבן אדם שמרגיש רע ולא טוב לו, עדיין המלל הנכון יכול להוביל אותו בעצם לעשייה נכונה יותר. אם כן, יש לכם בתוך התיקייה, יש לכם את הפלייר שלי, זה הפלייר הכי קטן, היחידה שעשיתי פלייר קטן משום מה. בכל אופן, יש לי הרצאות בתחומים שונים באנתרופולוגיה, שוב, אנתרופולוגיה זה חקר החברה והתרבות, ואני עוסקת בבודהיזם כדרך להגשמה עצמית, ביציאה לשאלה מהקהילה החרדית כחלק מהתעוזה להיות אני והדרכים שאנחנו יכולים להיות, ואני מקווה שנהנתם ושיהיה לכם משהו גם היום.